שלום לכולם. אני עולה היום בבוקר מתפילת שחרית בכותל המערבי, עדיין עטוף עם הטלית והתפילין על הראש ועל היד. עולה לבית, אני גר בעיר העתיקה בירושלים, ברובע היהודי. איך שאני מסתובב שמאלה לכיוון רחוב שמעלה הביתה, רחוב השלשלת, מיד אחרי הסיבוב, אני שומע יריעות, בלגן, לא ממש מבין מה שקורה, מבין שיש אירוע, לא מבין. תוך כדי, בשבריר שנייה אני מקבל כאב חזק בזרוע, ממש במקום התפילין. כשאני מבין שקורה איזה משהו, אני פשוט לוקח אחורה, חוזר מיד לתוך רחבת הכותל כדי להיכנס למבנה סגור שם. וזהו, וברוך השם, מבין את הנס הגדול, את החסד שהקדוש ברוך הוא עשה לי, שאני יכלתי בשנייה לפספס את החיים וקיבלתי אותם במתנה. מתנה כזו שתמיד כתוב שהתפילין קשורות ללב, סימי נקחותם על ליבך, קחותם על זרועיך, כי אזק המוות אהבה. יש חיבור אל האלוקים, ואתה מרגיש שזה, אתה מרגיש עטוף, אתה מרגיש מוגן, וברוך השם, זה אותה חוויה עוצמתית מאוד. אני מאחל לכולם, לכל הפצועים, שיהיה להם בריאות שלמה. אני מאחל לכולנו, לעם שלנו, שלא נוכל ללכת בבטחה מתחת לבית שלנו, ברגוע, בטוב, בנעימות, שלא נדע דברים מטורפים כאלה, ושכל מי שעושה טעויות טרגיות כאלה, שישלם על זה מחיר מלא. אין להם מקום לאנשים האלה מתחת לבית שלנו, וכל